האומנות היא חלק מהחיים. זה מחבר את כולנו ביחד. הביאנלה שמתנהלת כאן היא ביאנלה בחללים אלטרנטיביים. אנחנו הופכים את העיר למוזיאון. 60 אומנים מ-25 ארצות, מאלג'יר, לבנון, סוריה, ממרוקו, מאיראן, מאפגניסטן. הביאנלה מחברת איזה רצף של יישובים, גם יהודים, גם מוסלמים, גם נוצרים, כדי ליצור בעצם איזשהו טיול פסיפס של קהילות, שבעצם מחברים אותם דרך האומנות. שלי זה תענוג, אתה יודע, לפתוח את העסק בבוקר ולהסתכל על תמונות, זה ממש, אני נהנה מזה. יש כאן הרבה עבודות שהן עבודות שהן יכולות להיות ביקורתיות. בעצם המפגש יוצר איזושהי הדדיות, יוצר איזושהי אפשרות להזדהות, להבנה של אחד את השני. גם שכנים, גם ערבים, גם יהודים, גם נוצרים, שהם מגיעים כאן ולבקר, וזה יוצר ממש דו-קיום בין כלל העדות, הדבר הזה שאני ממש מאמין בו. בשבילי זה מאוד נחמד, זה משלב את כל העדות, כל הדלתות, כאילו בינלאומי.